שלום, בוקר טוב, יוצרים, יוצרות, נכון? כל אחד עם ה-IP שלו. כן. איזה יופי. קודם כל רמי הוא באמת חבר קרוב, הוא היה מורה של מיטשל ברימון, נכון? של מיטשל ושל מיקה. מיקה קרני, בדיוק. נכון, ושל כפיר. כפיר בן לייש. היו שם עוד, רק לא זוכר, זה היה המון, לפני המון זמן. אז רמי, אבל אנחנו נפגשים כל הזמן, ובאמת אחד האנשים שבאמת עשו פה מהפך, אני רוצה לספר לך על הפגישה הראשונה שלי ושלך, אתה לא תזכור. אני הפקתי את האלבום הראשון של דייוויד ברוזה, ההפקה הראשונה שלי לדייוויד ברוזה. אני כן תזכור. ובטריטון אני פוגש, אמרו לי, יש פה פסנתרן מוכשר, אני שומע אותו, אני אומר, רמי, קוראים לי יהודה עדר? הוא אומר, ברור. אמרתי לו, אוקיי, בוא לנגן, ומה אתה אומר לי? מה אמרתי? אני עסוק באיזה פרויקט של איזה זמרת. אמרתי לו, עזוב את זה, נו, אני הולך להציע לך משהו ש... אתה יודע, בסוף משה ניגן, בקלף, באלבום. אתה הצעת לי את זה? בטח, ואמרתי, לא, לא, אני עוסק עם איזה זמרת, ואני אומר לה, איך קורא לה? אתה אומר לי, ריטה. אני זוכר, הייתה לנו שיחה. זה אני לא זכרתי את זה. לא, אני חשבתי שאתה התכוונת לזה שקראו לי לעשות קולות לאלבום של מאיר אריאל, וזה היה באולפני רולי, יחד עם דיוויד ועם מיקי שביב. נכון. שזה היה אלבום נהנה. ועשית? שאתה הפקת. ועשית? כן, היית שם, איפשהו שם. לא זוכר כלום. אתה רואה? כל אחד עם הסלקטיבי שלו. בגלל שאני מכיר את רמי כל כך טוב, אני רוצה להתמקד, אז הכנתי סדרה של שאלות, שבין היתר כמובן מדברת על... רמי, משי, נועם, יהודה, אלון, נדב. הבנתם? אנחנו נגיע גם לזה. כאילו, איך מסתדרים הילדים הגאונים האלה? נכון, רמי כל השנים שולח לי את המטעמים של נועם, של הבת שלו. נכון, לפחות 5 שנים שאתה מדי פעם שולח לי, אתה אומר, מה אתה אומר? נכון, כי תראה, אני, אתה, לא, כאילו, מעבר למי שאתה ולמה שאתה עושה בהכל, גם זה אלון, אתה יודע, כאילו אבא של, ונועם מבחינתי, יש לה, אני תמיד רואה שכאילו הקו שהיא הולכת עליו, שהוא קו כזה, אני כאילו קראתי לזה רטרו אלטרנטיב. כן, אני מזדהה, עם חשש כאן. זה רטרו אלטרנטיב, שאלון, אני חושב שהוא פורץ דרך הראשון של זה, שאתה שומע את זה, ואתה אומר, וואו, זה כאילו יש... כאילו, רטרו על הדברים הנורא... אני לא רוצה להישמע פייבורטיזם כזה, אבל של סנדרסון ושל יוני ושל... שם טוב לב. ושם טוב ודברים כאלה וזה. ואז פתאום נועם התחילה ללכת לתוך הכיוון הזה. אז היא כאילו הצד הנשי של אלון. נכון, הם עושים גם, אני חושב שהיא שרה באלבום האחרון שלו. היא שרה את הקולות שם, עם הקבוצה ששרה. זה מאוד כזה, עולם כזה שהוא... אז בוא נראה מה כתבתי, מה כתבתי לעצמי. אני מתחיל להתפשט. אני חושב שהייחוד שלך, רמי, נוי, תסכים איתי, אין הרבה מוזיקאים שמנגנים צנטר וכותבים שירים. אין את הדבר הזה. כאילו אתה בא... אני ברוב העבודות שעשיתי, עם אנשים שכותבים שירים, היו בוקים מוחלטים. הייתי אומר לבסיס, אני רוצה שתנגן את הטרצה בבס, אז הם חשבו שאני... הם לא הבינו מה אני רוצה מהם. או את הקווינטה. או את הקווינטה, ברור. לא, אבל הם... אתם פה אנשים מלומדים, ודווקא חשבתי לפתוח בהארדקור של... פסנתרן שכותב שירים. זה בעצם, כאילו, אתה יודע, כמו שיש אלטון ג'ון ובילי ג'ואל, ואתה יודע, אנשים, גם נולדת בבוסטון. ניו יורק. בניו יורק, אוקיי. האבא שלי גר בבוסטון, ושם באמת אני לרגע שקלתי להיות בברקלי, אבל אז בדיוק התחלתי כבר להקליט, וכשהגעתי לשם, והם הציעו לי הכל, אבל הרגשתי שאני כבר
בגלל הצבא והדברים שעשיתי, הרגשתי שזה קצת טיפה יהיה לי, טיפה ללכת אחורה. אני לא הייתי כאילו בכיוון של ללמוד ג'אז או דברים כאלה, שאז זה יהיה נהדר. אז רוני קוראל היא המעסיקה של רמי. אז אבל העניין של פסנתר מבחינתי וכתיבה, זה התחיל נורא נורא מוקדם, וזה כאילו לא משהו שאני הייתי, בוא נקיד ככה, קודם כל הייתי ילד פופ, זאת אומרת ש לא הייתה לי גישה למערכת סטריאו, זה היה של אבא, וזה היה שם מוזיקה קלאסית, אז לא יכולתי להשתמש בפטיפון, אז כאילו פינק פלויד ולד זפלין ודברים כאלה, זה היה מחוץ לגישה שלי, היה לי טרנזיסטור. המוזיקה שאני שמעתי זה היה דרך טרנזיסטור. לכן גם עד שהבנתי מה בס עושה, זה היה רק בגיל 19, כשהתחלתי לנגן עם נאור דיין ועם מייקל בנסון. עד אז לא ידעתי מה בס עושה. הלהקה שלי עם ירמי קפלן ועם אהרון קפלן, שהיינו להקת ליקוי חמה, שזכינו באיזושהי תחרות, בגיל 16 לא היה לנו בסיס. ניגענו בלי בס. טוב, ניגנת בטח בכלילים, לא? אני ניגנתי all around ככה עם הפסנתר. עד שנאור דיין אמר לי, תשמע רמי, תנגן ככה, תנגן ככה, רק אם תהיה לי אתה מפריע לי, אתה מפריע לי לנגן. מפריע לבנסון, למייקל בנסון על הבאס. ממשינה. ממשינה. אבל העניין של הפסנתר מבחינתי זה היה מוזיקה קלאסית, כי לא בגלל שהייתי חייב, זה היה משהו שאהבתי, ובדיעבד זה דבר שמרגישים ושומעים. אבל ידעתי שאני לא אהיה פסנתרן קלאסי. זה היה נורא ברור שאני רוצה לכתוב ולשיר. ולכתוב בשבילי, זה הדברים שבאים ויוצאים, וכשזה פסנתר, אני יודע למה אתה מתכוון, כשזה פסנתר וכתיבה, זה רחב, זה יותר רחב מאשר, זה לא אומר ש אני כתבתי לך לפני כמה ימים שכל מה שתרצי זה השיר הכי יפה שלך. נסעתי באוטו, ירד גשם, האמת שלא ירד גשם, אבל נסעתי באוטו, ואני אמרתי, בוא נה, בן אדם הזה גאון, אני לא יודע אם הקשבתי פעם לשיר הזה, ואז הוא אומר לי, אני כותב לו, רמי, זה השיר הכי טוב שלך, אז הוא אומר לי, במקרה גם כתבתי את המילים. שזה מדהים, ואתה כל כך מחובר שם, ואני גינה, ואני ולא ידעתי, ויומיים אחרי זה אמרתי לו, בוא לסדנה. הוא אומר, אני בירושלים, עולה לבמה, אחרי 5 דקות אני בא. אז באמת, אתה איש מדהים. אבל רציתי להגיד שאם אתה מוכן, תראה לנו איך אתה מנגן את זה, מה חשבת על זה, כי באמת יש שם יצירה בעיניי שהיא מופתית, פסנתר ושירה, כאילו, לך תעבוד. אני אגיד לך מה אני אעשה את זה, אבל אני, מה שאתה שמעת, אני שנים כבר לא מנגיד לא זוכר. בדיוק, לא, לא בדיוק את אותו בסדר, דבר. בסדר, ברור. אבל זה יהיה, כאילו, אותם אקורדים, אבל אני עושה כל מיני דברים אחרים. יאללה. אוקיי. בוא נראה. זה שיר. יאפ. אבל אתה הבן אדם הראשון שאומר שזה השיר הכי טוב שלי, אבל זה בסדר גמור. כי אתה, כי ככה זה. שומעים? אה, לא נורא. אני מהלהקות הצבאיות למדת, שלא היו מוניטורים, למדת איך מסתדרים. כן, אבל לא יותר מדי, כי זה לא thank you.
את מתעקשת, יוצאים, את מתלבשת, איך את עושה את זה? איך זה פתאום השלת מעלייך את לעוד היום? הם ילדיי שרק עכשיו נרדמו, אישה עובדת שרק לא יפטרו, אני גמור ממרדף החיים, לך יש זמן לעסוק מכשפים, כל מה שתרצי, מה שתבקשי, בכל כוחי עשר בשבילך, שבוי בקסמך, רק תלחשי, כל מה שתרצי, עשר בשבילך. קוקוס משקר, מטה מיומן, שפתיים מצייר, רוח אביב על גופך עכשיו, כמו פעם אליי עכשיו, כמו אז בבית ההורים, חיוך ענקי, ממלוא הפנים, חוצה דרכים, חוצה שנים, רוצה לעוף בין עננים, אני מחזיק בך, מה אני רוצה, לא משנה לי איך אני מצא, כל מה שתרצי, מה שתבקשי, בכל כוחי אעשה בשבילך, שבוי בקסמך, רק תלחשי, כל מה שתרצי, אעשה בשבילך, כל מה שתרצי, אעשה בשבילך. מה קורה פה? האקורד האחרון? איפה זה בא? נוי, מה את אומרת? זה רימון, נוי, המקבילה הנשית שלך פה. כן? לגמרי, בשקט. לא, את לא תעלי, זה בסדר. אני רציתי להגיד ש... כל כך טוב, זה, תדעים, זה כאילו אתם... רואים את ה... כאילו, אתם מכירים את השיר המקורי, דרך אגב, קראתי אתמול, אמרתי, רגע, למה הוא נגדי בשיר הזה? היה שיר השנה. זה היה שיר השנה בישראל, אתם קולטים? והוא אומר שהשיר בסדר, אבל ככה זה אמן מסתכל על ה... לא, תמיד אומרים על הגשר הישן, אז כאילו... לא, לגשר הישן, גם נגיע לזה, אבל... רציתי אבל לשאול לפני זה, כי זה נורא מדבר, הם עכשיו בקטע, שהם הולכים להוציא 4-6 שירים, יש. אתה התחלת את הקריירה שלך עם ריטה. נכון. קודם כל אתמול, אני לא יודעים, אבל אלון שלי משתתף עם ריטה בפרויקט, עם גיא מזיג, שנקרא זיכרון בסלון, והם מוציאים, הם פשוט תקעו אותם בדן קסריה. אלון, ליבי רן, דורון מדלי וריטה, והם היו חייבים לכתוב שיר בתוך כמה דקות. איזה יופי. יש לי את ההקלטה, אבל אסור לי להשמיע. תשמיע לי, אני בחזרות איתה היום. היא בטוח תשמיע, בטוח. ומי שהקליט את זה דרך אגב, זה שני תלמידים מפה, יונתן כהן ורז בדיוק.
היה פשוט חבורה של גאונים שהתאספו. אבל אתה התחלת את הקריירה שלך עם ריטה, למה אני אומר? כי בעצם היצירה שלך הייתה, וכל ה... הייתה המון בקטע של, אתם יודעים, ימי התום שהוא הפיק, יחד עם, איך קוראים לטכנאי שנפטר? ראובן שפירא המיתולוגי, נחשב עד היום מחמשת התקליטים הכי טובים שנעשו בישראל, גם בשירים וגם בהפקה. היום זה נשמע לכם לגמרי טבעי, אבל לפני ריטה לא הייתה ריטה. אתם מבינים מה אני אומר? לא הייתה ריטה, לא היה גיטרי שניגן כמו נאור דיין. זה הכל הייתה המצאה, הסאונדים של הקלידים, זה לא היה דבר כזה, זה כאילו צריכים עכשיו, בשבילכם זה נשמע מוזר שאני אומר את זה, כי עברו, זה הייתה, מה זה היה, 86? הראשון 86 והשני 88. בדיוק. אז היו שני תקליטים שישנו לגמרי את פני המוזיקה בישראל, לקחו זמרת שכאילו בכלל פרסית, ושמו אותה במרכז ועם סאונדים הכי עדכניים, אתם צריכים להבין, אז זה מה שהלך בעולם. זה היה מאוד פרש. זהו, בוא תיקח לי פה, תסביר כאילו, תסביר, אני רוצה לשמוע כאילו על התהליך הזה, כי הם עובדים גם עם מפיקים, לכל אחד מהם יש מפיק או שניים שעובד איתם. מחוץ ל... ואני יודע מריטה שהיית מאוד אכזרי. כמה שאתם רואים אותו מחייך, הוא היה אכזרי אליה ברמות, במובן... הייתי בלתי נסבל, הייתי בלתי נסבל. אוקיי, בוא נעז, זה מתחיל מזה ש... איך אני אתחיל? אני אנסה לעשות את זה מהר, את ההתחלה. אני בעצם... איך אספתם את השירים, קודם כל? אז בואו נתחיל קצת לפני זה, כי האכזריות התחילה לפני. בעצם, כאילו, הרעיון שלי של לעשות את ריטה זמרת, זה היה לקחת מישהי שכאילו הרגשתי שיש לה איזה מין פוטנציאל לעשות דברים מעבר לזה ש... שאתה שר שירים מתוך הרדיו וחווה אלברשטיין וכאלה וזה, אבל לעבוד איתה על דיוק ועל ייחוד ולשבת איתה לפסנתר שאימא שלי, שלא ממש אהבה אותך, היא הייתה אומרת לי, רמי, אתה ממש אכזרי. כאילו, הייתי עובד איתה בצורה, הייתי בן אדם פרפקציוניסט בלתי נסבל לא רק כלפיה. גם כלפי נגנים, הייתי מאוד בעייתי. וכלפי עצמך. ידעתי מה אני רוצה, וכיוון שידעתי מה אני רוצה, ככה אני עבדתי אז באותה צורה עם איזשהו ביטחון. צריך להבין, זה היה one man show. מה? זה היה one man show, מה שאני זוכר. כן, ואז מה שקרה זה שבצבא, וזה עוד לא, כאילו רק עבדתי איתה, אני עוד לא למדתי שום דבר, אבל אז בצבא קיבלתי הזדמנות לעבוד עם להקה צבאית באולפן, בטריטון. שם פגשתי את ראובן שפירא, שלא כך ידע מי אני, הוא היה בן 26, ואני הייתי חייל בן 19, והתחברנו, כי קיבלנו את ההזדמנות לעבוד על אלבום בלי תקציב. נגיד, אני חושב שהיינו שם שנה. ועבדנו עם להקה צבאית. זה היה איזה מין סידור כזה שרוני בראון ארגן ככה. וככה למדתי את המקצוע של להיות מפיק, ואז עשיתי עוד כמה הפקות קטנות, וחיפשו הליקון, שזו הייתה חברת תקליטים חדשה, חיפשו מי יעבוד עם ריטה, הזמרת, עם כל ההבטחה הזאת. וניסו כל מיני מפיקים. אני לא אציין את השמות שלהם, וניסו גם לחבר לה כל מיני שירים, ושום דבר לא התחבר. עכשיו, אני עד אז, וזה חשוב, לא כתבתי לה. נגיד, אנחנו מדברים על זה שהיא תלמידה בבית צבי, היא בשנה שנייה, ויש כאילו לחץ גם מבחינתה, כי היא נורא, היא באה מבית פה ברמת השרון עם... עם משפחה, לא עם אמצעים כלכליים גדולים וכל זה, והיא הרגישה שהיא חייבת לעשות את זה, כאילו, to make it, ויש חברת תקליטים, והדברים מתעכבים, כי לא מוצאים מי, ואני עוד לא כתבתי לה דבר, אבל אז, כאילו, אני אמרתי, והיא נורא בלחץ, והיא חברה שלי, ואני אוהב אותה, כל מיני, וגם לי יש איזשהו חלום לעשות, אבל הבנתי, שאני לוקח פיקוד, ואמרתי לאליקון, אז אני אעשה את זה. עכשיו, הייתי בין 22, 23 הייתי, אז אני אעשה את זה.
אז טוב, ורק אז התחלתי לעבוד על שירים. ואיך אספנו את השירים? אחד אחד. זאת אומרת, אני זוכר שהראשון זה היה שהלכתי בחוף, וזה היה כאילו מין קיץ כזה, גרנו בתל אביב, שני חבר'ה צעירים בחוף סוקולוב, והיא הייתה כל הזמן בבית צבי, והיה לי פורטרק בבית. אתם יודעים מה זה פורטרק? לא. אוקיי, מי שלא יודע מה זה פורטרק, זה מין טייפ עם קסטה בפנים שאפשר להקליט ארבעה ערוצים, ואז... זהו. אבל האמת שהביטלס הקליטו את כל האלבומים שלהם ככה. נכון, אז ככה הם הקליטו. זה התחיל עם ארבע, ואחר כך זה גדל לשמונה וזה, אבל לי, זה היה כאילו, זה מה שהיה לי, היה לי... ועם הדבר הזה אני... ואז הלכתי בחוף, והייתה לי פתאום מנגינה, היה חוף כזה וסירות וזה, והייתה לי מנגינה, וככה הלכתי לבית בחוב לסל של יאיר, ואמרתי לו, הנה, יש לנו שיר בשביל ריטה, וזה היה אהובת הספן. זה היה השיר הראשון. וככה לאט לאט אספנו, ואז... יאיר לפיד. יאיר לפיד, יאיר לפיד. ואז התחילו להעביר עוד כמה טקסטים, יעל טבת, בחורה נורא מוכשרת, הביאה טקסט, ועל הפסנתר בבית כתבתי את בגידה. עטוף ברחמים, איך הגעתם למילים הגאוניות האלה? של אהוד בנאי, אתם מכירים? הסיפור של עטוף ברחמים זה סיפור שעדיין, עוד פעם, זה היה מצב כזה שעוד לא הקלטתי הכל בפורטק. לפעמים פשוט הייתי משמיע על אנשים. אבל איך הגעתם? אהוד לא היה ידוע אז, נכון? הוא עדיין לא היה ידוע. הוא היה עם הפליטים. הוא כבר היה? הוא היה עם הפליטים, היה לנו איזה מופע משותף גדול בפארק, שזה היה אהוד בנאי ורמי קליינשטיין, זה היה חופש, כאילו בכניסה חופשית, וזה היה גם דבר כזה. אני משמיע להם, כי הם לא יודעים כלום. מה זה, עטוף ברחמים? כן. פקה מושלמת, שיר מושלם. אור כחול כהה. מה, אתם מכירים את זה? עכשיו, אבל ככה, רובם לא יודעים. אוקיי, טוב, בסדר. צף אתה עוזרת. ככה נשמע טוב. מחכים אותי, שזה מה שאני עושה ברימון. יש חיקוי על זה שאני שם את האייפון על המיקרופון. אני הלחנתי, זה לא, רוב השירים שלי הם לא מתחילים ממנגינות, זה לא, אבל באמת, עטוף ברחמים, הייתה לו מנגינה, קראנו לזה סטיבי. והוא כתב את זה על המנגינה? וקראתי לו והשמעתי לו את זה על הפסנתר, הוא יושב לידי, השמעתי לו, והוא כזה היה עם הראש למטה, אני רואה אור כחול כהה. וואו. ואני אמרתי, זהו, הלך עליי. השיר הזה, זה לא יקרה עם זה שום דבר. מה אור כחול כהה? מה אור כחול כהה? מה הוא רוצה? מה זה? ואז הוא שלח לנו בפקס. אני יוצא בפקס, אני מסתכל על זה, וריטה עוד לא מבינה מה כתוב שם בכלל. זה עוטף אותך, ואז אני אומר, אני לא מאמין, הוא כתב על עובר. הסתכלתי על זה, הוא כתב על עובר. וואו. זה היה מטורף. עכשיו, זה היה כאילו מתי כספי כזה דבר כזה שעשינו, והאמת היא שההפקה של האלבום הזה לא הייתה פורטרקית. היא הייתה כזאת שנכנסנו לחדר חזרות, אלון הלל, נאור דיין, בנצי גפני, ואני וריטה, ועשינו שבועיים חזרות. מסקראץ', כאילו. ככה היו עובדים פעם, חזרות לפני הקלטות. בדיוק. מה זה, אתם עבדתם שנה או כאלה בתוך חדר חזרות. לנו נתנו שבועיים. ומה שהיה נורא יפה בשבועיים האלה, זה שעבדנו וסיתרנו את הכל, והיה שם באמת המון שירים, ימי התום ועטוף ברחמים, והנסיכה והרוח, וכל מיני הפקות כאלה נורא יפות וזה, וכל הזמן, והיו שם מלא הפרק. ימי התום זה עם צויה להב, שאתם יודעים, היא באמת, היא למדה איתי בבית ספר, כן? כן, היא מספרת עליה סיפורים מצחיקים. לא ידעתי. כן, כן, אנחנו ממש באים מאותו מקום, מעלת השחר. למדנו באותו בית ספר, ואחרי זה עברה את כל הסיפורים, לואי לה, וכתבה לך שירים מדהימים. היא כתבה שירים מדהימים. נכון. אז מה שקרה עם ההפקה שהייתה נורא מעניינת, זה שאז, בתקופה הזאת, כל הזמן
בלדות זה היה בעיה, אתה כל הזמן צריך כל הזמן להביא אפרים, להביא אפרים, כל הזמן... אין, ברדיו זה רק צריך להביא אפטמפו, ועוד אפטמפו, ועוד אפטמפו. ואני כל הזמן עבדתי על עוד אפטמפו לריטה, ועוד אפטמפו, וכבר, והיו מלא כבר, ועדיין ביום האחרון שנשאר, עוד היה חסר לי משהו. ובערב שחזרנו כל יום, מ-10 עד 7, מ-10 עד 7, ב-7:30, 8, אני בטירוף, זו הייתה תקופה שכשאתה נורא צעיר, אתה כזה בטירוף על הדברים, בטירוף. ולקחתי איזשהו טקסט שהיה על הפסנתר שנקרא בו, ובערב הזה הלחנתי את בו. של ציפי... של פייגן, מירי פייגן. מירי פייגן, יודעים, זה... השיר יציאה מהארון של עברי לידר. נכון. שהוא עשה לזה חידוי, הם לא יודעים כלום. בוא נפזר את מסע. לא, מרוב ידע הם לא יודעים. בוא נפזר. לא, אבל בוא, זה השיר שעברי חידש לריטה. שבמשך שנים, אני הכרתי את עברי בתור ילד, אני בעצם הייתי המנהל האמנותי של שני אלבומים הראשונים, והוא כל הזמן אומר ליהודה, יום אחד אני הולך לשיר את בו. הוא ידע. אני רוצה להתפרסם, ואז אני אצא לגרסה. שזה... מדהימה. באמת, תגיד, מה חשבתם מגדרי? זה לא השיר מגדרי אז. לא. כי זה מדבר על כאילו על היציאה מהארון, אבל לא. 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 זה מהמחשבה שהשיר אחר כך הפך להיות ממש המנון מגדרי, אבל באותו זמן זה... אתה יכול להסתכל על שירים בכל כך הרבה צורות, שככל שהשיר בעצם... מדבר ל... ואתה מסוגל, תראה, לואי אמר לי פעם משהו מדהים, אומר, אין שיר רע. כל שיר אתה יכול למצוא בו את, נכון. את הדבר הזה, תלוי איך אתה מסתכל עליו. אין שיר רע. נכון. יש בזה. ו... אפשר לתקן לו את המילים. אפשר וקצת... גם לתקן לו את המילים. זה גם קצת קיצוני. לא, רמי, אבל כאילו, לואי מתכוון שאפשר לתקן לו את המילים ואת המנגינה. ככה אני הייתי עובד איתו. זאת אומרת, אוקיי, בוא נחליף את הפזמון. זה תמיד... או לחילופין, כשהבאתי לו את על הגשר הישן, היו לו שני פזמונים. אתם יודעים שעל הגשר הישן יש לו שני פזמונים. הראשון זה, בנית לך בית, חצבת אותו בנצח, אני מכיר אותך. ואז יש, בנית לך בית, חצבת אותו בנצח. אז אמרתי, לואי, תראה, יש רק בעיה אחת, יש פה שני פזמונים. אז הוא אומר, אז מה? בדיוק. ואז נשארו שני פזמונים, כי אני הייתי בטוח שאני הולך להשמיע לו את זה, ושאנחנו נצטרך לבחור את הפזמון. הוא אומר, לא, שיהיו שני פזמונים. תגיד, זה צורי הלאב כתבה, נכון? עכשיו, צורי הלאב היא בעצם, הייתה אשתו של לואי להב. מה שמדהים זה ש... והם עברו גם אסון נורא גדול, שהבת שלהם נדרסה. אתם יודעים, את השיר פרח בעצם, זה מתכתב עם הדבר הזה. נכון. מה שמדהים זה ש... אתה שר את שיר האהבה שלהם, ולואי היה המפיק שלך, וצורה כתבה לך את המילים, ואתה... אני הייתי תקוע שם באמצע עם שיר האהבה של לואי ושל צורה. של שניהם, אתה כתב לזה מנגינה ושרת. נכון. כן, לפעמים זה דבר מדהים, אתה יודע, כל פעם אני שומע את זה, אני יכול לשמוע את צורה מדברת מדם, נכון? אני מכיר אותך מדם לא מאתמול, איזה מילים יש לשיר הזה, מדהים. של רוק אנד רול כזה. אבל עכשיו רציתי רגע לחזור לקטע שאתה מפיק לפני שאתה פורץ בקריירה של עצמך. בעבודה עם ריטה. כן. אז שם, בעבודת ההפקה... היית שלם עם זה לגמרי, נכון? לא אמרת, או שאמרת, טוב, אני אעבוד איתה ותכף אני אעשה את שלי. לא, בשבילי אז באותו זמן לעבוד עם ריטה זה היה כמו לעבוד בשביל עצמי. זה כאילו, זה היה כאילו שלי. כאילו באותה מידה. היא בכלל גם... באלבום הראשון היא בכלל לא הייתה. זאת אומרת, בעצם גם כשאני עבדתי באולפן, גם אפילו לא היו גיידים. גייד, שירה גייד. כולם בסדר עם המונח? אז אפילו לא היו גיידים שלה באולפן. אז אני בעצם, היינו עושים את זה, ורובן היה אומר, אוקיי, אבל מה המנגינה? הוא אומר, זה בסדר. זה בסדר. כאילו הייתי מקליט פלייבקים שרק אני ידעתי... מה המנגינה? הוא עושה, אבל אתה לא רוצה לזמזם לי? תזמזם לי, מה... איך המנגינה הולכת? הוא עושה, הכל בסדר. כאילו היינו עובדים, והכל היה בראש שלי. אפילו אתה לא סימנת את זה, אפילו לא סימנת את זה. לפעמים סימנתי ולפעמים לא. זה כאילו, היא שרה ב... נכון. וגם
מאוד קשה לשיר בגברים האלה, ואם אתה שר את זה למטה, זה נשמע לא... מסכן, כן, חסר אנרגיה. אז היא הייתה רק באה אחר כך לשירות, היא, לא, היא ממש לא הייתה... ואיך הבאת את זה לשירות? הייתי בלתי נסבל. אני אגיד לכם ככה, השירות האלה... לא ויתרת על כלום. כן, ממש, פאנץ' ועוד פאנץ' ועוד זה, ואני האמת היא, אני חייב להודות, כאילו, אני הייתי פרפקציוניסט, יש לזה פלוסים, יש לזה מינוסים, ואני חושב שהפגישה שלי עם לואי להב בחיים, שהיא באה באלבום השני שלי, ומשם הוא גם הוא התחיל לעבוד גם עם ריטה, היא הייתה מאוד חשובה לחיים שלי, כי בעצם הנה למדתי בעצם להקשיב למוזיקה בצורה אחרת, כאילו עם הרבה יותר אנושיות, כי פתאום אני רואה אותו עובד על טייק שלם, אני לא עבדתי על טייק שלם עם ריטה. כל משפט. אז לעצור, אוקיי, שם זה לא היה... רגע, לדעתי, זה הדרך לעבוד, לדעתי. לואי להב היה עוד יותר אכזרי ממך, אבל לדעתי, זה היה סיבה, זה היה בית ספר שלה לחיים, ואני ממליץ לכולכם לעבוד ככה. אני חושב שלעשות, ואז מאותו רגע יכל לשיר מה שהיא רוצה, כי היא למדה לשיר. אתה מבין, אתה עשית את התהליך כל כך חשוב, כי אין רגע אחד שהשירה נופלת. ככה אני רואה את זה. יכול להיות בדיעבד, יכול להיות. אני, הקלוז'ר שלי ושל ריטה בעבודה לפני שנתיים, שאנחנו עשינו מופע משותף עכשיו, הקלוז'ר הוא נהדר, כי עכשיו אני משלב בין המקל והגזר. ושאז היה רק מקל. היו רגעים שהייתי... רמי, לך תנוח בחוץ, אני אשיר קצת לבד. זה היה כאילו כל כך קשה לי אם זה לא היה, אבל זהו, אני באמת למדתי עם הזמן להקשיב דרך עיניים אחרות, וגם להרגיע את הפרפקציוניזם הזה, כי הפרפקציוניזם הזה כמפיק, באותו זמן זה היה מדהים, כי אני אמרתי לכל אחד איך, וגם צוף פילוסוף, גם הייתי אכזרי איתו, כי כשהוא היה מנגן והיית... כאילו, את שרה ברדיו, היו לו איזה 400 פאנצ'ים. כאילו, לנגן את הבאס שם, ו... אני ממש בעד. והוא עזב. זה גם השיטה שלי. אבל הוא עזב. הוא לא יכול היה. הוא לא יכול היה עם הטירוף הזה שהיה שלי, אבל... מה שקרה, שזה גם קשור להפקה, זה שעברנו לעבוד אלון הלל, אני ובנצי, כלהקה שקוראים לה המועצה. והחזרות האלה, הם היו מוות בשבילי. כי אני אמרתי, אוקיי, עכשיו אני הולך לעבוד עם שני אנשים שכל אחד יש לו דעה. שכל אחד יכול להגיד. וכל פעם שחזרתי מהחזרה, היה תפוס לי פה. פה היה נתפס לי... לקח 4 ימים של מסאג'ים וזה, עד שזה היה חוזר. וזה, אוי, יש עוד חזרה. אין חזרה שהייתי הולך שלא היה נתפס לי. מזה שאני לא זה שמחליט על הכל, אלא שלכל אחד יש. וזה היה בית ספר בשבילי כן. ללמוד. ואני רוצה רגע להתעכב על משהו שקשור. בדיוק ערן וייץ ביקש ממני אתמול לעבוד עם הכיתה שלו על ההפקת שירה. כי... אני עשיתי המון אלבומים, שאתם לא יודעים עליהם, שהפקתי את השירות שלהם. פיק שירה ענק. אז נגיד, שלמה ארצי, רק בירח הזה 1,000 שעות שירה. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי יש ערך עצום להתעכב על הדבר הזה שנקרא הפקת שירה. אני חושב שריטה, האלבום הזה כל כך מושלם, בגלל שעשית 2,000 פאנצ'ים, ותמיד בדקתי את זה, אתה יודע, עם כל יועד נבו שאתה מכיר, ועם כל הגדולים, יש את הטייק אחד שאתה עושה שאתה מרגיש מדהים, ובסוף אתה משווה את זה לפאנצ'ים, אין מה להשוות לפאנצ'ים, זה פי 1,000 יותר טוב, פי 1,000. ומה זה פאנצ'ים? זה לעבוד קשה על כל משפט, ולעשות את הפרייזינג הנכון. דרך אגב, לי היה משהו בקטן עם מיקי שלי, שעבדתי איתה על שיר, על אלבום שלה, בעיקר על שיר שנקרא... נו, דה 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 דה. איך זה?
לא משנה. משיר מתורגם. והיא שרה כל הזמן, כאילו... רגע, זה מרסדס, לא? מרסדס סוסה, בדיוק. אוקיי, בסדר. והיא כל הזמן שרה, כאילו שעדיין שרה בספרדית. כי הבנה מותק עשה, אמרת לה, מותק, את לא אהובתי, את לא שרה בעברית. עכשיו, להגיד את זה למיקי? אין. מה זאת אומרת? אתה תגיד אם אני שרה בעברית או לא? אני אומר לה, כן. אף אחד לא יבין מה את שרה, ובכי צרחות, וזה עבד בסוף. היא עשתה כל משפט, עבדנו עליו, וזה הדבר שנשמע הכי טוב באלבום. אז אני כן מאמין, וזה חשוב מאוד, לדעתי, אתה אולי מסתכל על זה כאכזריות, לדעתי זה הכרח לעשות את הקפיצת מדרגה הזאת, שכל משפט הוא במקום. נכון, אבל היום יש יתרון, אנשים חייבים, כאילו יודעים, היתרון של המחשב היום, זה שאתה יכול לעשות 300 כאלה, ולעשות the best of. עריכה. ככה עבדתי עם יוני בלוך, באלבום השני, כל השירות, הייתי אומר, ציינתי אם אני איש אכזרי, והוא ביקש שאני עבוד איתו לשירות, הוא אומר לי, שמעתי שאתה נורא אכזרי, אחרי שני טייק, אמר יהודה, עצרנו. למה? אומר, אני אסדר את זה. הוא יערוך את זה אחר כך. הוא ערך את זה, השירות זה מה שהוא ערך. זה היום מה שמקשיב. עדיין, נתי, האלבום הראשון הזה שעשית עם ריטה, שומעים את העבודה שלך לשירות. הן שירות, באמת, הן שירות... מחזיקות מעמד כל השנים. נכון, נכון. ימי התום, וגם כל שירה היא אחרת. מה שלי היה מאוד חשוב בהפקות האלה, אם כבר אנחנו מדברים בנושא הזה של ההפקות, שהרבה פעמים אנשים קצת מפספסים, זה הנושא של... שבהפקה, שאני בעצמי, עוד פעם, לא כל מפיק הוא מאבד. לפעמים יש מאבד, לפעמים יש מפיק, לפעמים זה ביחד, אבל מבחינתי נורא נורא חשוב שהעיבוד יהיה נכון לגבי איפה שהזמר או הזמרת שרה. זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים כאילו מחפשים בתוך העיבוד איזשהו משהו שהוא נורא נורא יפה, אבל הוא פשוט יושב על הזמר. ואז לך תמצא את הדרך שהזמר יעשה את זה. וזה צריך כאילו תמיד למצוא את הדרך שזה יהיה. עכשיו, אם זה אתה... זה מסר נורא חשוב. זה נורא חשוב לתת ספייס. המסר הזה שבן אדם שר, מי שישר, בדרך כלל זה אישה, שדופק לה איזה סנר שהיא לא יכולה להתמודד איתו, והמפיק אומר לה, את לא שר מספיק טוב. מותק, תוריד את הסנר. הבנתם? זאת אומרת, העיבוד הרבה הספייס. פעמים... ספייס, צריך שיהיה שם ספייס. עכשיו, יש מפיקים... שיש את המעבד, הוא אומר, בסדר, אני אסדר את זה אחר כך. ואז הוא מוריד, כאילו, חתיכה ענקית מתוך העיבוד בשביל שהזמרת תצא החוצה, זה לא נכון. אתה צריך לתת, זה כנראה ההבדל ביני לבין בעבודה הזאת של לואי, כי אני זוכר שאני ישבתי ליד לואי, אפרופו שאני הפסקתי לעבוד עם ריטה, ולואי עבד איתה, והם עובדים על איזושהי הפקת מופע, והם עובדים על איזשהו משהו, והוא יושב, הוא מקשיב לה, ואני לידו, והעיבוד פחות טוב מהמקור, ואני אומר, תגיד, לואי, אולי כדאי ש... והוא לא שומע אותי בכלל, ואז הוא מסתכל עליי ואומר לי, לי לא אכפת לי מה הם מנגנים. אני רק אכפת לי שריטה תצא פה ותרגש את כולם. על הזין שלי מה שהם מנגנים, רק שלא יפריעו. נכון. הוא קם והלך. מה הוא מבלבל לי את המוח הילד הזה? אתה יודע מה זה מזכיר? שליאור טבת, שאלתי אותו, איך אתה עובד עם שלמה ארצי? אז הוא אומר, אני דואג שישמעו את שלמה ארצי. פשוט, אתה יודע, זה נשמע כל כך אידיוטי. אבל לפני שאתה עושה בס, טופים, הכל קודם כל, צריך לשמוע את הזמר. אבל האלבום הזה ירח, זה אלבום יוצא מן הכלל, מתוך האלבום כולו, מתוך כל שאר האלבומים, כיוון שמשהו קרה שם, שהייתה הרבה יותר גישה מוזיקלית, שקודם כל זה כנראה גם, סליחה, לואי לא עשה את זה. אז במקום הזה הייתה שם הרבה יותר מוזיקליות. לא, אני חושב, קודם כל אני זוכר שרמי צלצלה ואמר לי, יהודה את הגאון, ירח, אני זוכר את זה. וזה הייתה כזאת מחמה, out of the blue. אבל... לא, אבל, זאת, זה, אבל זה אחד תפקידי הגיטרה המדהימים בכלל שקיימים, בכלל, כן. כאילו. וזה יהודה שהוא בכלל רוקיסט. נגן מנדולינות. של נגיד, של שזה גיטרה, פתאום יש שם איזו גיטרה שמנגנת, מאיפה זה בא? עד היום אני שומע את זה ואני אומר. רציתי להגיד לך משהו, עלית על משהו, כשאני באתי עם שלמה, אז אתם יודעים, כל פעם שאני עובד עם אמן, יש לי מילה, והמילה שלי זה שלמה, הייתה שלמה ארצי, אבל מחובר. את
תן לי בשלומו ארצי, ואני הבנתי דבר אחד, שאני צריך להביא את היכולת המוזיקלית שלי לאלבום שלו. הוא אשף השירים והשירה, אבל מה? הרבה פעמים הוא היה מסרס את המוזיקאים שעומדים מולו. וכשמשה לוי עבד איתו, גבר הולך לאיבוד, גאוני. ואני אמרתי לעצמי, אני, ולבאתי את רביב גזית, הבאתי אנשים, אריה ווניץ, הבאתי נגני על, וכל הזמן הייתי אומר, שלמה, שלמה, תקשיב, רק תשיר. אני מסביבך, ובניתי את המוזיקה. ואתה יודע, ודרך אגב, מאז הוא כבר לא עושה את זה. וגם לפני לא. הוא נתן לי להוציא את הכישרון המוזיקלי שלי, למשה לוי להוציא את הכישרון המוזיקלי. כשלואי לב עבד איתו, תדעו לכם, הוא עבד עם אדי רנרד, שהוא גאון, חום יולי אוגוסט, הוא עבד עם רביב גזית, בלילה לא שקט, שהוא גאון. זאת אומרת, עלית על זה, ברגע שהוא נותן למוזיקה לקרות, את היתר הוא יודע לעשות. נכון. אז זה משהו שהוא גם כן, בעצם מה שאנחנו מדברים עליו, למה זה כל כך חשוב ברגע זה? כי אני חושב שהפקת שירה ולהחליט המקום של הזמר והמוזיקה שסביבו והסאונד שסביבו, למשל, אלבום של ריטה, היום זה כבר נשמע, אתה יודע, משנות ה-80, אבל כן, הוא היה מהפכני. בגלי צהל כבר, ברגע שאתה יודע ששמים בגלי צהל בשעה 4 את השירים שלך, אתה מבין שזה אולדיז כבר. נכון. זה שירי אולדיז. זה היה אז כאילו מה רשת בית, זה כאילו היה גלץ, לא היה גלגלץ, אבל זה פתאום זה אולדיז בוט גודיז. אבל אני אוסיף את מה שאומרים, אני היום למשל הייתי שעה בפקקים עם הילדים, לשים אותם במסגרות, ופתחתי את האפל, והשיר הכי חזק עכשיו ששומעים, זה של מיילי סיירס, שנקרא פלאור. מושלם. שיר! אני לפני כמה חודשים, ניסיתי לראות מה שומעים, יש כזה באפל, מה שומעים בסידני, מה שומעים בזה וזה, וזה 15 שירים שהכי מושמעים, ולא שמעתי שיר. זאת אומרת, זה הדבר שהכי מדאיג אותי, בתרבות בכלל, שירים, כאילו, מה איתם? אז כשפתאום יש שיר, אני אומר, וואו, עדיין יש שירים. ואני... יש עוד אחת שכזאת, סזה, שמעת עליה? אוי, היה שם סזה, לא, אז אני אלחץ את זה בדרך. יש לה שיר שהכי מושמע בעולם, נקרא קיל ביל, של טרנטינו. זה היה מספר 2, זה היה מספר 2, לא לחצתי. דרך אגב, זה אותם נושאים, מיילי סיירס, הלכה למקום שבעלה בגד בה 20 פעם, והיא פשוט כותבת על זה שהיא הולכת לרצוח את האקס שלה ואת המאהבת שלו. זאת אומרת, זה שירי כעס וסתנה, אבל שירים מאוד טובים. שירים, שירים. שירים. זה לא עניין של זה, אפילו טובים, טובים פחות, אני לא אומר שזה השיר הכי... אבל יש כמובן שזה בסדר. זה בסדר שיש טריקים, ויש משהו שטנצי, ויש זה, וכל זה. אבל אני עדיין חושב שבלונג רן שירים. שזה יהיה שיר. אני שומע כל מיני שיטות כאלה, שאני חושב שלכם יש יתרון, כי אתם נמצאים בתוך בית ספר שנותן לכם אפשרויות ללמוד הרמוניה. הרעיון הזה, הייתי אצל מפיק שקוראים לו רובי פייר, לפני איזה יומיים שלושה, והוא אמר, תראה, הייתה תקופה, לוקחים את הפלייבק של מישהו, וכותבים על הפלייבק שירים. הוא אומר, כל הזמן עושים את זה. מה, אתה לא יודע? אמרתי, לא. לא. כי אני אומר, לא יכול להבין, איזה מין מסגרת נורא מוזרה. כאילו, אתה ממסגר את עצמך לתוך איזשהו משהו שקיים, אומר, אבל מה לעשות? האנשים האלה לא יודעים הרמוניה. הם לא יודעים הרמוניה. יכול לצאת שיר מצוין, וזה נהדר, וכל זה. I'm not knocking anything. אבל היתרון בזה שאתה יודע מוזיקה, באמת שאתה יודע מוזיקה as a trade, שאתה יכול, ולהגיד גם לעצמך שמקסימום, אם אתה גם אינסטרומנטליסט, מקסימום אני אהיה מורה בקורונה שעשיתי ולימדתי. או מקסימום, worst comes to worst, אז אני אהיה באיזה פינה ואני אנגן וישימו לי מטבעות בתוך הכובע, אבל אני לא אמות. מוזיקה, כשאתה master of harmonia ושל כלי,
זה ניצחון גדול. זה מה שחשוב להגיד לכם. כלי זה גם מחשב היום. היום זה... כלי זה גם מחשב, פחות בפינה שם של הרחוב בניו יורק עם הכובע, אבל... נכון. אבל כלי זה... כלי ולהיות מסוגל להבין את ההרמוניה ודברים האלה, זה יתרון גדול. רציתי לשאול אותך עוד שאלה שמעניינת אותה מאוד, ותענה על זה בזהירות הדרושה. רימון הוקם ב-85 וגם הליקון. הליקון זה חברה מדהימה שרמי וריטה היו חתומים שם. אני הייתי כמה שנים יועץ אמנותי, התקופה של אב טיפוס, עברי לידר, אריאל אורביץ, כאילו בחרתי אמנים ושירים. והם נורא מתעסקים במה הולך להיות אחרי רימון, מי ינהל אותם, איך לגשת לזה. אתה היה לך בית ועברת... מה שנקרא ביזנס. הביזנס, מה קורה עם הביזנס? כן, ועברת משבר מאוד גדול. אני אגיד לכם מה, זה לא העניין הזה של להיות זהיר, אני הדוגמה הכי גרועה של מיוזיק ביזנס שיכולה להיות, וזה לא השתפר. זה לא השתפר. הדבר היחידי שהשתפר לי בחיים זה שאני לפני 3 שנים מיניתי את אשתי אלכס שתהיה המנהלת שלי. שאם היא תגנוב זה ממך. זהו, לעצמה. זה הניצחון הגדול, אבל עד אז, אני חושב ככה, זה איזשהו שילוב מאוד, מצד אחד הוא מאוד מאוד חשוב שאנשים יבינו את הביזנס, כי יש שם מלא מלא אנשים שמנצלים בחוץ, מלא, יש מלא דוגמאות ואנחנו לא הדוגמה היחידה בתוך העולם הזה. אתה יכול לקרוא ספר של דיוויד באוי, ואתה רואה שכתוב שם בסוף, השורה התחתונה זה שהנינים של אותו מנהל עוד ירוויחו מהתמלוגים של דיוויד באוי. הנינים עוד ירוויחו מהתמלוגים של דיוויד באוי. זה כאילו, זה לא משהו ישראלי, זה משהו עולמי. אז הנושא הזה של הביזנס, ולהבין אותו, או להגיע למישהו שאתה באמת יודע לסמוך עליו, להתפלל לאלוהים שזה באמת יהיה, זה סיפור. מצד שני, יש לך אומנים... אתה יודע מה הסיפור? הבן אדם הראשון שבא ואומר לך, בוא נתן מדהים, אני רוצה להחתים אותך, אתה מרקח אותי. הבנתם? נכון. עכשיו, היה לי סיפור עם תלמידה פה, שאסף אבידן, שאחד אסף אבידן, אתם יודעים, כמו כל גרופית, את השירים שלה, אחרי שעתיים הוא קבע את הפגישה ואמר לה שהוא רוצה להחתים אותה. אז היא מתקשרת אליי. אני אומר לה, אבל הוא זמר, הוא לא מנהל אישי. לא, הוא מקים חברה ואני הראשונה. עכשיו, לא אני אומר לכם, כי אנחנו באיזשהו מקום, כולנו, גם אני, כולנו דפוקים בקטע הזה. לא כולנו. לא כולנו, מי זה לא? בדיוק מה שרציתי להגיד, שיש אומנים שהם business minded מ-day one. עכשיו, דוגמה אחת זה עידן רייכל, שהוא וואו. business minded. חבל הזמן. ורואים את זה... בבתים. מה שעשו, כן? בבתים שהוא נכון, רוכש. נכון, נכון. רק מה שחשוב מאוד בתוך הדבר הזה, זה מה שאמרתי, שצריך לשמור על איזשהו איזון בין ביזנס לבין יצירה, וזה דבר לא פשוט. אני חושב שאני מתרחק... כל החיים מהביזנס, ומכל פעם שיש איזשהו חשבון, אני מתרחק מזה, כי אני לא יודע, in the back of my mind, אני כל הזמן מרגיש שזה יפגע ביצירתיות, ב-right brain, אני לא יודע, זה משהו בתת מודע שלי שאני מפחד מזה. ואני כנראה משלם את המחיר שאין לי הרבה בתים, אבל אולי יש בית, אולי, אני גם לא יודע אם זה, אבל אז העניין הזה של ה... לעשות את השילוב בין ביזנס לבין מוזיקה, תשמרו על הצד הימני. רק גיליתי פתאום שיש מוח ימני ומוח שמאלי. המוח שמאלי זה הביזנס, המוח הימני זה היצירה. כשיש יותר מדי מהשמאלי, אז פתאום זה כאילו, זה ביזנס נהדר, אבל צריך להחליט מה אנחנו. אנחנו, are we human? איך הוא אומר השיר הזה? נורא יפה. כן, or are we dancer? אני לא מבין את המשמעות הזה עד היום, כל פעם מחפש, פעם אחת הייתי כל כך שיקור, אמרתי, אני חושב שאני מבין את המשמעות, are we human or are we dancer? יש משמעות? מישהו מבין שהוא קלט את זה?
מה? כן. אתם מוזמנים לשאול. אוקיי. וואי, האלצהיימר? אתה זוכר את זה? לא. לא, אבל זה דיבר עליה. זה לא משנה. תשמע, זה דיבר עליה. קודם כל, זה נורא יפה מה שאמרת. אם אמרתי, יפה. בואי תעזרי לי עוד קצת. יפה. אוקיי, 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 אוקיי. יכול להיות שהתחלתי עם זה לרגע, יכול להיות. היה משהו. אבל ואת המשכת את זה, בתוך, כאילו עשית לזה אקו. עכשיו, אני באתי לתוך הדבר הזה, בגדול, אני באתי לתוך הדבר הזה עם איזשהו חלום לעשות משהו שאין בארץ. כאילו, הרעיון שלי בעצם הראשוני, כשהתחלתי, זה לעשות משהו... באיזה גיל? בגיל 19, 20? בן כמה היית? לא, כשאני מדבר על זה, זה כבר היה כבר בתוך הצבא. כי בתוך הצבא פתאום שרכשתי את העניין הזה, שפתאום, וואו, אני יכול לשבת באולפן ואני יכול לעשות דברים שהם חול. שהם לא מה שיש כאן, שהם חול, שכאילו הם שיש בהם איזשהו... משהו פרש שאין כאן, משהו שבאמת, קצת יהודה דיבר על זה וזה, לעשות משהו. וזה בעצם היה, אני חושב, אולי אחד הדרייבים, אפילו באותו זמן הראשוני, אפילו זה היה דרייב יותר גדול מאשר כתיבת השירים. כאילו, הכל היה מנותב שאני הולך לעשות עם ריטה משהו שאין. אין. אין דבר כזה. זה כמו בעולם. וכל הזמן גם ידעתי שזה לא רק הצבע של העיבוד וכל זה, שזה בגלל שזה ישראל ובגלל שלריטה יש צבע שהוא גם יכול להיות פופי, אבל שיש בו משהו חם כזה, כאן, משהו מכאן, משהו חם, עם סלסול אתני פה ועם השילוב הזה. לעשות את הכניסיני באלבום הראשון, שבטח אולי חלקכם לא מכירים את העיבוד, אבל שמעתם פעם על, על, על להקה שקוראים לה This Mortal Coil? הייתה להקה שהייתה כאילו מין... זה היה New Age לפני שהיה New Age, זה היה כזה, הכל כזה וייב צ'ילי כזה, והיא מין זמרת ששרה בתוך... כמו חליל, זה נאור דיין על גיטרה. סלייד. אין ריברב. אין ריברב. אין סוף ריברב. עבד פה הרבה שעות, אה? כן. הטכנאי, מדהים. אז על מה דיברנו? שזה יהיה אחרת. אוקיי, זה שיר ביאליק הכל, הכניסיני והכל, אבל שזה יהיה בצורה כזאת שאנשים שומעים שזה לא דומה לשום דבר שקיים. זה בעצם היה הדרייב הכי גדול שלי, והאמת, אני רוצה רק להגיד לכם משהו אחד, שאולי גם יהודה לא כך יודע. אנחנו פה חיים בישראל, אנחנו ישראלים. יש לנו
את הפסון שלנו, אנחנו לא אמריקאים. למשל, באמריקה זה הכל וואו. וואו, איזה וואו. אני, עד שאני הבנתי שמה שאני עשיתי באלבום של ריטה ובאלבום הראשון שלי ובשני של ריטה, שזה דבר טוב, לקח 15 שנה. כי אני, כשאני עשיתי את זה, הביקורות היו נוראיות. לא, לא על ריטה. זה הצלחה, עם ההצלחה של ריטה ואיך שהיא שרה, פיין. אבל העיבודים בומבסטיים, והשירים סתמיים, וריטה יכולה לשיר טקסטים של ספר הטלפונים, וזה יהיה נהדר. ככה הביקורות היו, וזה נורא בייס אותי, האמת. מול ההצלחה הגדולה, נכון? ההצלחה היסטרית, אבל הם בכלל לא ידעו, כנראה, להתמודד בכלל עם הצבע החדש הזה, שזה היה להם לא בדיוק אופרה חזה, ירדנה ארזי, או דברים אחרים שהיו. יותר מזה, אני חושב שאתם שחררתם, יהודית רביץ מספרת, שהתקשרה לריטה, ואמרה לה, את פשוט העצמת אותי כאישה, כאילו ריטה הוציאה משהו, אתם צריכים להבין שנשים לא הוציאו עד אז. אף אחד לא שר, הכל היה מאופק. הכל היה מאופק. אני זמרת, זה הגבולות שלי, היא פרצה את זה, כל הדבר הזה פרץ. נכון. זה נרשים. מבחינת המוזיקאים, הייתה, זה, אני זוכר שארז נץ, עשה אותי בבית הקפה, בקפה של טריטון, ונתן לי באמת את המחמאות האלה וכל זה. בחוץ, זה גם תקופה למשל שנגיד מפיק כמו עידן רייכל שעושה פרויקט כזה שהוא עוד לא שר, לפני שהוא שר, שהוא רק נתן למלא מלא אומנים לשיר ונהיה עידן רייכל של מפיק שרק כותב שירים, זאת לא הייתה תקופה כזאת. התקופה אז היה זמרת. כותב מילים, מלחינים, מעבדים, זה היה כאילו... נכון. זה בכלל לא היה חשוב, כאילו, זה לא היה לזה משמעות. היום יש לזה המון משמעות, וזה... אני חושב שכאילו, אם אני מסכם את הזמן שדיברנו פה, זה באמת לבוא עם רצון לשנות את העולם. על השאלה הזאת שלך. אני באמת, זה היה הדרייב שלי, להביא משהו אחר, להביא משהו אחר. והרבה באמת אנשים באים ואומרים עכשיו, זה לא מה שמעניין אנשים. אנשים רוצים להעתיק, לעשות copy-paste למשהו שכבר קיים. למה לא? אם זה הצליח, בוא נמחזר את זה. אני לא, מעולם לא עשיתי משהו וניסיתי למחזר. בחיים, שאולי שילמתי מחיר, אבל ברגע שסיימתי לעשות אלבום, אמרתי, באלבום הבא אני הולך לעשות משהו אחר לגמרי. למה? למה לעשות בדיוק את מה שעשיתי? כן. תעשה עוד תפוחים ותמרים. איך אפשר לעשות עוד... תגיד, איך קיבלת את ההצלחה של השיר הזה? אתם יודעים מה זה תפוחים ותמרים? זה יש... הסיפור המצחיק של תפוחים ותמרים זה ש... כשהלחנתי את השיר הזה, הוא היה מין שיר כזה, עוד שיר בתוך אלבום, והלכנו והקלטנו אותו, יחד עם קרוב וליבך, שבתי הכל, ועוד כמה שירים, וזה. ואתה מכיר את הסיפור הזה? לא. היינו בהמון, ויועד נבו היה הטכנאי, והוא פתאום שמע את השיר הזה, הוא הסתכל, הוא אומר, אתם יודעים שזה הולך להיות להיט מטורף. אז אני ואלון, שהפקנו את האלבום ביחד, הסתכלנו אחד על השני, חכו רגע, קרא למיכאל תפוח. מיכאל תפוח הוא הבעלים של אולפן, אולפני המון. בוא תשמע את השיר הזה. שומע את זה? אז הוא שומע את השיר ואז הוא אומר, רמי תבין, הקריירה שלך זה כל מה שהיה, כל מה שהיה עד השיר הזה, והקריירה שלך הולכת להשתנות מהשיר הזה למשהו אחר לחלוטין. ואני ואלון מסתכלים אחרי השני ואומרים, בוא תפק. עכשיו, כשאמרנו את זה בהליקון, הם קיבלו חרדות היסטריות, כאילו הם שנאו את השיר. הם שנאו את השיר ורצו שהוא לא יהיה. בכלל, שהוא לא יהיה באלבום בכלל. כאילו, מה זה השיר הזה? כאילו, מה קרה? זה פתאום היה שיר שהוא לא היה רוק, הוא לא היה פופ,
הוא היה מאוד מיינסטרימי, והאמת היא שהשמעתי אותו לאבא שלי, זיכרונו לברכה, הוא שמע את זה ואמר לי, תשמע, זה שיר מאוד יפה, זה נשמע כמו שיר רוסי. מה, איך, מה, איך זה קשור? אמרתי, לא, לא יודע, זה יצא כזה, אני לא... ואז הליקון אמרו, אוקיי, בסדר, הוא יהיה באלבום, אבל הוא יהיה סינגל חמישי. אז היו מוציאים הרבה סינגלים. כן. הוא יהיה סינגל חמישי. אמרתי, לא, הוא יהיה סינגל ראשון. אני שמחתי על יועד ועל מיכאל. לא על הליקון, שמחתי על יועד הטכנאי ועל מיכאל שאמרו את מה שהם אמרו. וזה יצא סינגל ראשון, והם צדקו. רציתי להגיד לך שבאמת הקטע של הסינגלים, לא יודע איך אתם מסתכלים על זה, אבל הוא כל כך חשוב. אני עברתי מלא דברים כאלה. אז היו סינגלים, היום איך אפשר להתייחס? רציתי להגיד לי, למשל, למקומות שטעיתי, למשל, הדורבנים, אתם יודעים, הייתי מנהל של דרצי, אמרתי להם כל מיני כמה הם גרועים. עכשיו גיא מזיג הזמין אותי לקסר, אתם פותחים את קסר השנייה, והוא ביקש שאני אקריא את המכתב שלא קיבלתי אותם ליד ארצי. אינכם מצוינים, אבל לא עמדתם, אתה מכיר את המכתבי תחת האלה של חברות תקליטים, אבל למה שאתה אומר, אמי, זה כל כך חשוב, זה המקום שאתה בעצם עומד מול הגוף שמנהל אותך, ואתה אומר, אני רוצה להחליט פה. וזה חשוב לשמוע את זה, צריך לזרום איתם ולהתנגד אליהם בו זמנית. זה נכון, זה... אתה... תראה, יש משהו, אני אגיד לכם משהו, היום, הרבה פעמים זה קורה, במערכות יחסים, בעניינים, יש איזשהו משהו בהתחלה, שאתה, יש לך איזשהו... ההתחלות הן כאלה שאתה כמו שחקן כדורגל חדש, נורא נורא מוכשר, ואתה יכול לעשות הכל, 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 עד שאתה נפצע. יש את הפציעה הראשונה. וכשאתה נפצע, כשאתה עושה את כל הפיזיותרפיה וכל החזרה, וכשאתה חוזר בחזרה, אתה אף פעם לא תהיה הכדורגלן הזה ש... כל הצלחה. כולם כאילו עושים כן זה, עם הראש. זה דומה כמו למחשבה הזאת של, של משהו שנורא מצליח, ואז משהו נשבר. מה שקורה אחר כך זה לא דבר רע, זה חלק מהחיים. זה חלק מהחיים, התסמונת של, של, של כישלון, אחרי משהו נורא גדול של כישלון. זה חלק מהגדילה שלנו, העניין הזה שאתה עובר אחר כך למשהו חדש. מייקל ג'ורדן בשנים הראשונות, כשהוא הטביע והטביע והטביע והטביע, באיזשהו רגע הוא הבין שהוא לא יכול להמשיך ככה. ואז הוא התחיל להשתמש במשהו שנקרא ניסיון. ניסיון. ויום אחד שלח, שהוא היה ביש עתיד, ואחר כך הוא עם פרשן. אחרי שנים שמייקל ג'ורדן היה קולע 40 נקודות משחק, פתאום הוא אמר משהו נורא חכם. כלומר, מייקל ג'ורדן הבין שיש ארבעה רבעים במשחק כדורסל. סך הכל הוא צריך לקלוע בכל רבע 8 נקודות. 8 כפול 4 זה 32. זה very nice. נכון. זה לא העניין הזה של לדפוק את זה. כשאתה צעיר, זה סטטיק ובנאל, הכל טק, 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 ואומר, וואו, זה תמיד יהיה. ופתאום זה לא. פתאום זה לא. אז כל החוכמה היא... זה לא, זה ה-long run, שאתה חושב על עצמך על ה-long run. וזה בדיוק העניין, איך אתה קם? איך אתה קם ממשהו שאתה עושה, שאתה נורא נורא מצליח, שאתה עכשיו טונה, שאתה רק חולם ונהיה לך פארק. אוקיי, אבל מה... עוד 3 שנים. כן, זאת החוכמה. כאילו, לא ה... זה מדהים, זה מדהים. הדברים הראשונים שאנחנו עושים הם מדהימים. הלונג רן, הדבר הזה שאתה, זה מה שנורא נורא מסקרן. ויש כאלה, יש אומנים כאלה ש... אתה יודע שזה כל כך, אני רוצה לספר לכם שעבדתי עם שלמה על ירח, היה ברור מבחינתו שנגמרה לו הקריירה. הוא עשה 3 תקליטים נורא מצליחים, אלבומים מצליחים, ואלבום שנורא לא הצליח. לונה פארק. לונה פארק. והוא אמר לי כל הזמן, יהודה, תעבוד נורא קשה, לא יצא ממני כלום. תראה את החברים שלי, הבני 40 הם כבר לא קיימים. אמורים. ואמרתי, איזה כיף, הכי נכון לעבוד עם בן אדם שככה הוא מרגיש. אתה יכול להוביל אותו, אתה יכול לכוון אותו. הוא אומר, אתה יודע מה, יהודה, לא אכפת לי. ממילא, נגמרה לי הקריירה. אז הוא לא הפריע לך. זה פשוט ככה. עכשיו, אני אומר את זה, היה כזה הלם. פעם ראשונה ששידרו בטלוויזיה, אחד השירים, הוא תצא ואמר, יהודה, יש לנו את זה.
אתה מבין? כאילו, בן אדם שכבר כבש את העולם, הגיע לפארק הירקון, אבל זה מה שאתה אומר, זה ליפול, לקום, להיות. נכון, בדיוק, זה ליפול, לקום ולהבין. יש היום, זה כאילו עולם שיש כל כך הרבה דברים שם בחוץ, שיש לזה פלוסים ויש לזה מינוסים. לי נראה שהתפוחים ותמרים היה כל כך הצלחה, לא אהבת את זה באיזשהו בתוכך, כאילו אתה רוצה להיות חלוט מרכזי, אבל בתנאים של עצמך. אתם יודעים מה אני אומר? כאילו, לפעמים הצלחה היא כל כך גדולה, זה לא מה שקיווית, כולם עוצרים אותך בתל אביב, בנתיבות, בסדרות, אבל... לא הבנתי. לא משנה. ככה אני רואה את זה, אבל זה שיחה אחרת. רמי, אני חושב שאולי תשאיר את הגשר הישן ונסיים. וככה נסיים. אין לנו עוד שאלות, נכון? אנחנו בסדר? יש להם מלא שאלות, אבל... אבל... יאללה. נוי, קדימה. לא, אני בשמחה. נוי, בבקשה, מה השאלה? מה? לא, אל תעשו הצבעות וזה. אני... מה? לא, אז אני אגיד לכם מה. אני אחליט. ואני אשמיע עוד שיר, שיר שהוא קצת יותר בי-ליסט, בי-ליסט. למה זה נשמע לי מוזר עכשיו? אי-ליסט, בי-ליסט. בי-ליסט, כאילו מהצד פחות להיט. איך? בי-סייד אולי. בי-סייד נשמע יותר נכון. נכון. בי-סייד, לא בי-ליסט. בי-סייד. יאללה. גם של צורי עליו, אבל זה... הנה זה נפתח. יכול להיות שחלקכם, אולי רובכם לא מכיר אותו, אבל נורא בא לי כבר פה לעשות אותו. זה נקרא הים כבר לא. הים כבר לא צועק לה, תעשי לי טוב, אבל את החיוך שלה הוא עוד שומר איתו. ראיתי אותה עוברת ברחוב עם שקית של מקולת ועיתון. מתאים לה ככה בשיער ארוך, היא לא נוקמת בו יותר עם משבריים מוטרפים, ולא רוצה להתוודות, לא אורזת מזוודות, במקום זה אם נקה את אוסף הצדפים. פעם אהבתי להסביר ולקלל עד שהתרוקנו כל השבועות והתקסים. בסך הכל אני רק מנסה להתרגל, מבריח קצת שחורה לא מסוכנת בכיסים. נפגשנו על החוף בסוף קיץ מלטף, הים הדליק אותנו לשחק עם גפרורים, והיא חשבה שזה רומנטי לשפוך ג'ריקן עם נפט שיחטפו אותה מים מהסלעים הבוערים. עשינו אהבה כאילו סוף העולם כבר כאן, מילאנו חול שחור אל תוך פחים, ניפחנו כלי זכוכית, מכרנו יופי רוב הזמן, אבל זכוכית עושה גם חתכים. פעם אהבתי להסביר ולקלל
עד שיתרוקנו כל השבועות והדקסים. בסך הכל אני רק מנסה להתרגל, מבריח קצת סחורה לא מסוכנת בכיסים. אני ראיתי אותה עוברת, הים כבר לא, אבל חיוך שלה כמו אז. חשבתי אם אני עוצר גם היא עוצרת. נפנפתי דרך החלון ונתתי גז. הים כבר לא צועק לה, תעשי לי טוב. תודה רבה. אוקיי, רציתי להגיד לך, רמי, שכאילו אני, מה שאני הרגשתי עכשיו, שכאילו אתה ממש חלק מהפסקול של החיים שלי, אני בן 71, ובטח שלהם, אתם יודעים, הם מצצו מהשד של אמא שלהם, ברדיו, אתה יודע, לא, כי ממש כאילו הסאונד של הפסנתר שלך והקול שלך הוא תעודת זהות ישראלית, וזה מדהים. תודה לך. וואו. מדהים. יאללה. תודה לרמי. יאללה.